המשפחה, סרטה החדש של רוני קידר, אחת היוצרות המוכשרות שבקולנוע הישראלי. אנחנו מכירים אותה מג'ו ובל ומעוד כמה סרטים קצרים ומסרט שנקרא סוף העולם. וכאן זה סרטה השלם ביותר עד עכשיו. היא מגלמת את לילי, בחורה שהייתה רוצה שתהיה לה את המשפחה המושלמת, אבל אבא שלה לא מתייחס אליה, ואמא שלה נוירוטית, ואחותה מפחית לצאת מהבית, ואחיה חייל חרמן ועוגב עליה כל הזמן, והיא כן רוצה את המשפחה המושלמת שאולי אף פעם לא תהיה לה, בלי ספוילרים. היא מצליחה להנציח את תמונת המשפחה המוצלחת, היא צלמת, אבל באיזה מחיר. סרט מר מתוק, עם מוזיקה מצוינת, סרט אוחר שלווה, שהארט שלו זה כמעט הכל, מבחוץ שכונה תמימה בדרום העיר, מבפנים טירה אימתנית עם חדרים שבהם האנשים מתנהלים כרוחות רפאים, כולם עושים תפקידים טובים, חן יני בתור אחותה, אבגנה דודינה בתור האמא שלה, אלי דנקר בתור האבא שלה, אבל מעל כולם רוני קידר, יוצרת אדירה שגם עושה הרבה דברים, מיומנית רב תחומית, מתעסקת במוזיקה, בשירה, בכל מיני דברים, וכאן היא מביימת ברגישות בסרט שכולו פלשבק אחד אחור. זה לא שדרות סנסט, אבל עדיין מעניין איך שהיא פורסת את העלילה בפני הצופה. סרט מרתק, זה עתיד של הקולנוע הישראלי. לא עוד סרט על הסכסוך, לא עוד סרט על משפחה לא מתפקדת, אלא סרט שמשלב בתוכו הומור וצחוק, אימה בסגנון קוריאני או אירופאי מלוטש, ובעיקר סרט שצריך לבוא אליו בראש מאוד פתוח, כי אחרת קשה ליהנות ממנו. העולם שייך לצעירים, רוני קידר, היא הקולנוע הישראלי של המאה ה-21. בראבו לרוני קידר.